אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו שירים וסיפורים בהגשת אלי אור, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון. שלום לכם מאזינים וצופים יקרים ואהובים, שמי אליאור, התוכנית שלי משודרת כעת היא שירים וסיפורים, ושמה אגלי ביוטיוב, Long Lasting Songs, אליאור. אם תחפשו ביוטיוב ומלץ בסמארט טיווי, תגיעו לערוץ התוכנית, שם יש בנוסף לתוכניות, בעצם פירוט עשיר בכל, בכל תוכנית, יש פירוט עשיר ביוטיוב לכל תוכנית, בתוכן העניינים, ויש שם גם ניווט בלחיצה. עכשיו בנוסף כמעט לכל תוכנית, יש גם פלייליסט מרחיב, של כל מיני הופעים, כיתה דוקו, בהקשר לאותה תוכנית. בנוסף, זה בפלייליסטים. בנוסף, בפלייליסטים יש גם פלייליסט מאוד מיוחד שקראתי לו Best Movie Soundtracks, שזה בעצם שילובי שירים בסרטים, וכעת יש בו 75 שילובי סאונדטרקס. ממש נהדרים, גם ממש יפים. אני רואה שיש כבר עבר 7,500 כמעט צפיות, וזה הולך ומתרחב. הפלייליסט אגב מוצג באמת, מופעל ומוצג, משודר בסופי שבוע. עכשיו, היום התוכנית שלי תעסוק ביהודית רביץ, שהיא זמרת יוצרת ענקית, שבעיקר היא מלחינה, אך היא גם ליריקנית, עוד מנערותה. ממש בגילאים 14, משהו כזה, התחילה כבר לכתוב שירים. היא נגנית גיטרה נהדרת, וגם היא מופקה מוזיקלית. עכשיו, יהודית רביץ היא יוצרת מאוד פוריה, כבר למעלה מ-50 שנה. היא החלה להלחין, באמת לכתוב שירים, בשעות גיל 14. בתור התחלה, אני רוצה להשמיע את השיר געגוע, ששמעת בעצם את המילים שלו ואת ההלחנה שלו יצרה יהודית רביץ, וזה היה בשנת 2000. אז הנה מהופעה שלה בקיסריה, במופע בשם בא המאהבה, זה היה ב-2008.
כעת אני רוצה לספר על תקציר סיפור חיה של יהודית רביץ, שהיא זמרת יוצרת כאמור, מלחינה, מוזיקאית, מאבדת ומפיקה מוזיקלית. יהודית רביץ נולדה ב-29 לדצמבר שנת 1956. יהודית היא בת לאימא ילידת מצרים, אגב, ואבא פולני, ממוצא פולני. יהודית רביץ גדלה והתחנכה בשכונה ה' בבאר שבע, ובסוף כיתה י"א היא נבחנה והתקבלה, שימו לב, למספר להקות צבאיות, זאת אומרת, לא לאחת, אלא כמה. זאת אומרת, היא הייתה צריכה לבחור למי ללכת, מאיפה ללכת, כי היה לה כמה שאמרו לה כן. היא בחרה בצוות הוואי של חיל הנדסה קרבית. ב-1977 יהודית רביץ היא חברה ללהקת, מה שנקרא להקת ששת, שאחד משיריה, קוראים לזה בלילות הסתיו, הוא חלק מפס הקול הישראלי שמושמע עד היום. ובאותה שנה יהודית רביץ השתתפה וביצעה את השיר שליחות של ליה גולדברג, שזכה להיות השיר השנה במצעד הפזמונים השנתי של רשת ג'. באותה שנה היא גם השתתפה בתוכנית ארץ טרופית יפה, שמאוד הצליחה, עם העיבודים של מתי כספי ובתרגומים של אודי מנור. יהודית רביץ עשתה שיתופי פעולה מגוונים. אז אמרנו בהתחלה ששת, אחר כך ארץ טרופית יפה, הכבש ה-16 עם יונתן גפן ז"ל, באופן קבוע, וחד פעמים יוני רכטר, שירי מולדת, דואט עם עפרה חזה, חברים שרים קורין הלל, עם קורין הלל, גם כשלישייה עם אריק איינשטיין וקורין הלל לשיר המגה מצליח, הטור מצחך, וגם עד לשירים מהבית, מה שנקרא. כן, עם אחיה יעקב רביץ, זה היה ב-2010. כל מיני שיתופי פעולה, יש עוד, אבל פשוט ככה, ב-2010 זה היה עם אחיה יהודית רביץ, יעקב רביץ. יהודית רביץ, אגב, פרסמה 13 סטודיו אלבום, ועד כה היא ממשיכה ליצור גם כיום, אבל בשנים האחרונות היא החליטה, היא בכלל לא מופיעה לפני קהל, כבר כמה שנים טובות היא לא מופיעה לפני קהל. ב-2022 היא זכתה בפרס על מפעל חיים מטעם אקום. קטעי דוקו, כל מיני קטעי דוקו שמצאתי, רעיונות, תוכנית שעשתה לי אגב סיוון ארבל, זה היה ב-2013, שזה משהו כמו שעה. ערכתי ככה, תמצאתי מספר דקות, כולל מפגשים מהאימא שלה, והבת שלה, כן, כן, יהודית רביץ, אני בעצמי לא ידעתי את זה, יש לה בת, אימצה הבת, וכן, אימא עם בת, ממש, יש שם קטעים מאוד נחמדים, וגם כל מיני שיחות נפש עם יהודית רביץ, אז הנה אני אציג לכם את זה עכשיו. אז איזה ילדה יהודית הייתה? מקסימה. הייתה, היה קל מאוד לגדל אותה, לתת לה, היא הייתה קצת רגישה כזו, והייתה תקופה גם כן שהייתה חולה. בכל המחלות האפשריות. לא, הייתה מדמיינת לעצמה, אז הבאתי אותה לבית ספר בכיתה א', לבשתי אותה יפה, משקפיים, משקפי שמש, הייתה כל כך יפה, והלכה עם האח שלה הגדול ממנה בשש שנים, אז כולם התנפלו עליה, איזו ילדה יפה, איזו חמודה. והוא קצת ככה הרגיש שלא, כאילו הוא לא מקבל שום דבר, שום מחמאה, רק... אז אמרתי לו, גם אתה חמוד, אבל אתה גדול. הגירוש מגן עדן. כן, סלמית. היו לו חברים עם גיטרות, הייתה נדבקת אליהם לשמוע מוזיקה. אני הייתי בשכונה או בכדורגל, או כן, גם הכדורסל. כן, כדורסל זה יותר רשמי, אבל כדורגל זה היה בשכונה. נכון. אז שיחקת או ש... אני שיחקתי ועוד איך. הייתה מצליחה להיוולד בן. תודה. כן. כן, כי רצית את מה שאת אוהב. זה אף פעם לא מאוחר, אימא. בסדר, אז תיקנת את עצמך להכל. אני חושבת שכבר אמרתי את זה, אני כל הזמן משילה את הדברים האלה שעשיתי. וההתמודדות שלי זה כל פעם מחדש למצוא איזה משהו שאין אותו, שאני אמצא אותו, אני אמציא אותו. אחרת אני לא בן אדם יוצר, אני חושבת. יש כל כך הרבה ילדים בעולם שנולדים עם גורלות כאלה, בלי בית, בלי... תלכי תמציא. כן, מאימא שלך זה בא. היא אמרה לי, מאימא שלי זה בא. היא פשוט כיוונה אותי לזה, אמרה, תזבי, מה זה? אנשים מולידים, ילדים ועוד ילדים, והעולם הוא כזה נורא בעיניה.
לא חושבת שיש הרבה תקווה בעולם למה כזה. למה זה בגלל הגיל או שלא רצית להיות בהיריון? למה באמת האימהות? זה לא העסיק אותי בכלל. לא העסיק אותי במשך השנים כלל וכלל. אבל כשהחלטת שכן? כשהחלטתי שכן, קצת ניסיתי. אבל לא נורא רציתי ללדת. זאת אומרת, העניין של הגנים והשכפול הזה, וההעתקה של הדבר המדהים הזה שנקרא אני, לא נראה לי כזה חשוב לי. ולא היה לי שום ספק שאני יכולה לאהוב כמו שאני אוהבת את הילדה הזאת. ואני ממש לא חששתי לרגע שאני לא אוכל. והלכתי על זה די מהר, זאת אומרת, מהרגע שאימא שלי דיברה איתי על הדבר הזה, פתאום, מה שנקרא, ירד לי האסימון. אמרתי, וואלה, זה פשוט הדבר שהכי מתאים לי גם. מתאים לי, מתאים לאישיות שלי, לעשות את זה ככה. משנה לשנה אני הולכת ונחשפת מעונה לעונה אני מתקלפת משילה את גופי הישנה מקפלת אותה בפינה ומסתכלת מציצה בתהום שמעבר לדלת כבר לא כל כך נבהנת אין לו כל השאר פה ממש משעממים לא משעמם כמו איזה אברך. אני מחבר אותך לאיזה משהו פנימי כזה, לאיזה גלגול עדין יחסית לאימת היום-יום. זה יש שירים ש... הרבה פעמים יש איזו הרגשה מוזרה שיש בפנים לחן, שאני צריכה להעיף את החול כמו בפסיפס כזה, ואז לגלות שיש בפנים מנגינה. זאת חוויה שדווקא חזרה על עצמה הרבה פעמים. אולי דיברנו על זה פעם, באהבתנו, זה שיר של עמיחי, שממש הרגשתי שזה כמו אבנים קטנות כאלה שמוסתרות בחול. ברגע שכזה קצת נשפתי עליהם, אז כזה המנגינה יצאה החוצה. כאילו מצאתי אותה ולא המצאתי אותה. זאת הייתה הרגשה. זו הרגשה כזאת כל כך סובייקטיבית, שכאילו מה, כל אחד יכול להעיף את החול ולראות את הלחן הזה. זאת אומרת, זה לחן שהוא מאוד מאוד של השיר עצמו, וגם עמיחי עצמו, כשהוא שמע את זה, אז הוא אמר ש... אם הוא היה מלחין, הוא היה מלחין את זה ככה. מאוד אהב את זה. השיר הראשון שאני רוצה להציג הוא השיר סליחות, שהוצג לראשונה בשנת 1977, בושלב באלבום בשם יהודית רביץ ב-1979. עכשיו, הישגים של השיר סליחות, השיר שביצעה לראשונה יהודית רביץ בפסטיבל הזמר והפזמון 1977, הגיע אז רק למקום השביעי, אבל הפך למאוד מאוד פופולרי ברדיו, ובסיכום שנת 1977 השיר זכה בתואר שיר השנה במצעד השנתי של רשת ג' וב-2007 נעשה מצעד שירי יהודית רביץ בכלל ברשת ג' והשיר סליחות הגיע להיות נאמבר 1, מספר 1, פשוט מאוד, בין כל שירי יהודית רביץ ב-2007 הגיע להיות מספר 1. עכשיו, סיפור השיר סליחות. את השיר הזה כתבה ליה גולדברג והוא פורסם לראשונה ביוני 1938 בכתב העת תורים. השיר הולחן על ידי עודד לרר והופק על ידי יצחק גרציאני ב-1977 עבור ביצוע של יהודית רביץ לפסטיבל הזמר והפזמון אז באותה שנה ב-1977. עכשיו, ליה גולדברג הייתה בערך בת 27 כשהיא כתבה את השיר
אז בשנת 1937 היא כתבה אותו, כאמור היא פרסמה אותו רק שנה אחרי זה, רק ב-1938. עכשיו אז היא לא הייתה ממש אלמה צעירה מאוד, במושגים של אז, אבל עדיין הייתה צעירה, 20 ו, עדיין היא כאילו, שנות ה-20, כאילו. כבר אז היא הבינה שדרכה אל אהבה ואל מעשה אהבה כאילו, פיזיה מתעכבת. היא חוותה אהבות חד צדדיות שלוו באכזבות קשות, שהיא התאהבה אבל זה לא התממש, והנה בא הרגע והמעשה עצמו אכן התרחש, ואז בעקבות היא כתבה את השיר. השיר נכתב כנראה באמת בעקבות איזה מפגש ראשון שלה עם אהבה ממש, אהבה פיזית כאילו ממש. לאה גולדברג עלתה לארץ, זה היה בשנת 1935, ומיד השתלבה ככה בחיי היצירה תל אביבית. עכשיו, מה שקרה הייתה, אני גם זוכר את זה מתוכניות אחרות שבדקתי מה שקרה באותה תקופה, אז היא השתלבה, יש חבורה שנקראת אלתרמן ושלונסקי, וזה שם, יושבים בבית, כל מיני בתי קפה בתל אביב, דנים על שירים וכו'. אז היא הייתה ככה בחבר'ה שלהם, אלתרמן ושלונסקי, ועוד כמה שמות, אני כרגע לא זוכר, אבל היו עוד כמה חבר'ה שככה מהחבורה הזאת. השלונסקי היה לו שהוא, איזה כתב עת שהוא היה מוציא על שירים וכו', ו... כל מיני משוררים למיניהם היו קוראים אותו, והם היו נפגשים, שלונסקי ואלתרמן, ככה היה להם איזה קבוצה של משוררים ביניהם, אותה לאה גולדברג. עכשיו, כמה מילים מהשיר סליחות. באת אליי את עיניי לפקוח, וגופך לי מבט וחלון וראי. באת כלילה הבא אל האוח, להראות לו בחושך את כל הדברים. עכשיו, לגבי הקרנה של סליחות, אז מצאתי את ההופעה הראשונה של יהודית רביץ, זה היה במרץ 1977, בפסטיבל הזמר והפזמון, שהנחתה אותו רבקה מיכאלי, שגם, לא סתם, היא גם הציגה את יהודית רביץ, שהופיעה פעם ראשונה בפסטיבל זמר, והתחילה ככה לתאר את כישוריה, כבתור נערה בת 14 שכותבת שירים. בואו ונראה את זה. היא נולדה במבצע קדש, גדלה לגמרי בבאר שבע, מלחינה שירים מגיל 14, אפילו שניים הוקלטו בגלי צהל, לא, הערב היא לא כתבה את השיר שהיא תשמיע. על כל פנים היא הופיעה בצוות הוואי של הנדסה קרבית, והיום היא חברה בלהקה חדשה הנקראת ששת. היא תלווה את עצמה בגיטרה, שיר מספר 9, סליחות, יהודית רביץ.
כן, השיר הבא שיציג הוא השיר "עטור מצחך זהב שחור", שבוצע בביצוע שנחשב לטוב ביותר, זה היה ב-1977, יחד עם אריק איינשטיין, יהודי רביץ וקורין הלל. השיר הזה יצא באלבום של אריק איינשטיין בשם "ארץ ישראל הישנה והטובה", חלק ג' בשנת 1977. עכשיו, ההישגים של השיר "עטור מצחך זהב שחור": השיר זכה במקום הראשון במשאל השירים האהובים ביותר של אריק איינשטיין, שנערך לכבוד יום הולדתו ה-70, זה היה ב-2009. ב-2011, שוב, השיר זכה במקום הראשון, בהקשר אחר, במצעד השיר הישראלי ברדיו תל אביב ליום העצמאות 63. ב-2014, שוב, השיר זכה במקום הראשון, במצעד שירי אריק איינשטיין, שנערך על ידי ויינט ברשתות רשת הרדיו המקומיות לכבוד יום העצמאות ה-66. זאת אומרת, הוא שיר מאוד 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 מצליח, מאוד אהוב. ממש בטופ של השירים הישראלים. עכשיו, גם אני זוכר שהיה כל מיני שהוא ממש במקומות בהקשר לשיר בכלל, שיר ישראלי בכלל, וכל מיני כאלה, לא זוכר את הפרטים, אבל זה מה שהיה לי, אז אמרתי את מה שהיה לי מדויק. ככה, לגבי הסיפור השיר, את מילות השיר הסופר מאותר הזה, כתב המשורר והשחקן אברהם חלפי, וזה היה בשנות ה-50. את ההלחנה המופלאה הזאת יצר יוני רכטר, לקח לו ממש המון זמן, משהו כמו 7 שנים עד שהוא סיים אותה, סיימו מוצלח ב-77. זאת אומרת, מאזור שנת 70 הוא ככה התחיל להתעסק עם ההלחנה, והיה לו נתקע, וכמה זמן עד שפשוט התחבר לו כל ההלחנה בצורה מושלמת. עכשיו, כעת אני רוצה להסביר טיפה על השיר הזה ורקע לכתיבתו. השיר מתאר באופנים שונים אהבה רומנטית בין גבר לאישה, ולעיתים בשיר שקוראים, זה נראה כאילו אהבה בין בני זוג החיים ביחד. כאילו, ייתכן שהם אפילו נשואים. כתוב שם, "לבשי חלוקך עברות לעת ליל, עוד מעט ואבוא אלייך". שמע, כאילו, זוג, רגיל, זוג בקרה, אמיתי, לא וירטואלי, כאילו. אבל במקום אחר, מה מוצאים? מוצאים משהו פתאום שונה לגמרי. אך למי שתהי, חייב מלא ישיר. כאילו, מדבר על משהו רחוק. כאילו זה וירטואלי, זה איזשהו פנטזיה או משהו אחר. עכשיו, רק באוקטובר 2011, יותר מ-60 שנה אחרי שהשיר הזה נכתב, כן? אז רק אחרי כל כך הרבה שנים, אז הכל ככה נגלה מה סיפור השיר, וזה היה ככה, לאחר פטירתה של זהבה ברלינסקי, זל, שהייתה אז בגיל 84, משהו כזה, התברר מהצוואה שלה שהיא ביקשה לחרות את השיר על מצבתה. למה? כי את השיר כתב אברהם חלפי בעצם עליה, וכתב על אהבתו לה. עכשיו, איך זה, מה קרה, מה פתאום, מה הקשר? זהבה ברלינסקי הייתה אשתו של השחקן זאב ברלינסקי, וזאב ברלינסקי היה ידיד של אברהם חלפי, שהוא פגש בה, כחלק מפגישותיו, הוא היה בא ונפגש עם זאב ברלינסקי בבית שלהם, בביתם. ואז הוא היה נפגש איתו, והוא היה רק ככה רואה אותה בזווית עין, מה שנקרא, היה רואה אותה. ומתברר שכאילו לא דיבר או לא זה, אבל היה ממש מאוד מאוד כנראה מאוד אהב אותה. עכשיו, לפי זה שהוא כתב את השיר כזה, השיר שהוא כתב. אז עכשיו, בראיון בחדשות 10 זה היה, ב-2011, היה חדשות 10, אז הציגו חברי המשפחה את תמונותיה של ברלינסקי ואת המצבה שבעצם שלה בבית העלמין האזרחי, ואגב, שם מי שמתעניין, אז זה מדובר על בית העלמין בשם מנוחה ונחלה בכפר סבא, שעליו חרטו לפי בקשתה של זהבה ברלינסקי את מילות השיר שנכתב עליה, שאותו אברהם חלפי כתב.
אולי אני אציג לכם באמת איזשהו, כן, אני אנסה להציג לכם את התמונה כאן, הנה רק רגע. הנה אתם רואים כאן, זה היה בברלינסקי, 3/9/2011 היא נפטרה, 15/10/1927 היא נולדה, ועל המצבה שלה ממש כתוב, בעצם לא כל השיר, אבל כתובים מקרי השיר על חרוטים על המצבה. ככה, כמה מילים מהשיר, עטור מצחך זהב שחור. לקחתי איזה קטע ככה שנראה לי מעניין פה. הכל מעניין, אבל איזשהו קטע שבחרתי. את אוהבת להיות עצובה ושותקת, להקשיב לסיפור על קרוב, על רחוק. ואז הוא אומר, ואני, שלא פעם אביט בך בשקט, אין קול ודברים, באמת, כאילו לא דיברו, שוכח הכל אודות, על אודות אחרים, שוכנת נפשי בין כותלי ביתך, כי באמת אגב פיזית הוא היה בבית שלהם, ושויה בין כתלייך ממני נפרדת, את אני בגופי נפרד ממך. וואו, כאילו זה שיר כזה שבאמת משהו מיוחד. עכשיו כמובן באמת יצא על חנה נהדרת של יוני רכטר, וזה שיר באמת, שיר ממש יפה, סיפור יפה. עכשיו, עטור מצחך זהב שחור, מצאתי את הביצוע המצולם ב-1977, אגב, השיר נשמע על רקע הוידאו שהוא מצולם שם, הוא מהקלטה שהתקליט המקורי, ולא ההקלטה שהייתה עם צילום הוידאו. זאת אומרת, עשו שם איזשהו קצת עריכה, לא מרגישים בזה ככה, אבל כאילו בהתחלה, כאילו אריק איינשטיין מציג את החבר'ה וזה, אבל בעצם זה הוקלט בוידאו אריק איינשטיין, יהודית רביץ וקורין הלל, מבצעים את השיר, כאשר על הפסנתר בצילום הוידאו הוא אבנר קנר. עכשיו, רק להזכיר שבעת ההקלטת השיר ב-77, זה היה כ-34 שנה לפני שבכלל ידעו שאברהם חלפי כתב את השיר המופלא הזה על זהבה ברלינסקי. עכשיו, הביצוע המקורי שתשמעו אגב נחשב לאיכותי והטוב ביותר, זה פשוט חיפשתי. זה הביצוע הכי טוב של אריק איינשטיין, יהודית רביץ וקורין הלל באותה הקלטה ב-77. בואו נראה לכם את זה. עטור מצחך זהב שחור, מילים אברהם חלפי, מנגינה יוני רכטר. אני רוצה להזמין את קורין אלעל, יהודית רביץ ואבנר קנר שנשיר ביחד. עטור מצחך זהב שחור, אינני זוכר אם כתבו כך בשיר, מצחך מתחרז עם עיניים ואור, אינני זוכר אם חרזו כך בשיר, אך למי שתהי חייב להשיר. חלוקך ורוד צמרירי ורח, את בו מתעטפת תמיד לעת ליל, לא הייתי רוצה להיות לך אך, לא נזיר מתפלל לדמותו של מלאך, ורואה חלומות עגומים של קדושה ולמולו התישה. את אוהבת להיות עצובה ושותקת, להקשיב לסיפור על קרוב על רחוק, ואני שלא פעם אביט בך בשקט, אין קול ודברים, שוכח הכל אודות אחרים, שוכנת נפשי בין כותלי ביתך, ושבויה בין כתלייך ממני נפרדת, את אני בגופי נפרד ממך. ארוס חלומי כמרבד לרגליך, צעדי אהובה על פרחב ציותייך, לבשי חלוקך ולא לטלייך, עוד מעט ואבוא אלייך. Oh,
יקרב אל שפתיי כחרוז אלי שיר אז אלחש באוזנייך עד בוקר עד אור כשיקור עטור מצחך זהב שחור עטור מצחך זהב שחור אינני זוכר אם כתבו כך בשיר מצחך מתחרז עם עיניים ואור אינני זוכר אם חרזו כך בשיר אך למי שתהיים חייב להישיר השיר הבא שרציתי להציג הוא שיר הילדה הכי יפה בגן שיצא באלבום בשם הכבש השישה עשר בנובמבר 1978 בעקבות ספר ילדים שכתב יונתן גפן זל ממש נפטר לפני יומיים שיצא לפני כן. בנוסף עלתה הצגת ילדים בשם זה שמאוד הצליחה. ההישגים, הילדה הכי יפה בגן, האלבום של השיר נבחר כמה פעמים בתור האלבום הטוב ביותר בשפה העברית בכל הזמנים. השיר הוא שמה המון ברדיו ואז וגם כיום הוא שמה די הרבה. השיר הזה של הילדה הכי יפה בגן. עכשיו סיפור השיר הוא כזה. את השיר הזה, הילדה הכי יפה בגן, הוא שיר ילדים שכתב יונתן גפן על ביתו הבכורה שירה. יש לו את, מבחינת, כן, ביתו הבכורה שירה. השיר ראה אור בספר ילדים, הכבש השישה עשר, ואחר כך באלבום שירי ילדים, באלבום השירים בשם זה שיצא בשנת 78. ואותו הלחין אגב יוני רכטר, ושרה באלבום יהודית רביץ את השיר הזה. השיר גם נכלל באלבום הבכורה של יהודית רביץ, שיצא שנה לאחר מכן. השיר זכה למספר ביצועים נוספים של זמרים בישראל, בהם אריק איינשטיין ודפנה דקל אגב גם שעה אותו. כמה מילים מהשיר הילדה הכי יפה בגן, הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמה הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן, וכמה שמביטים ביותר רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה בגן. לגבי הצגה, הילדה, להציג את ה... השיר הזה היה הכי יפה בגן. מצאתי הופעה של יהודית רביץ עם יוני רכטר, זה היה ב-78, שהיא מבצעת את השיר לערוץ אחד, כאשר בתחילת הביצוע, יש פה דורי בן זאב, עושה איזה קטע משעשע. שם תראו איזה קטע משעשע יחד עם יהודית רביץ, ואז מתחיל השיר. תכף נראה, תראו את זה. ממש חמוד. סלח לי, אתה מוכן ללוות אותי? ברצון, איפה את גרה? הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמה הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים ביותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה, יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן לא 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 הילדה הכי יפה בגן יש לה עיניים הכי יפות בגן וצמה הכי יפה בגן ופה הכי יפה בגן וכמה שמביטים ביותר רואים שאין מה לדבר והיא הילדה הכי יפה יפה בגן כשהיא מחייכת גם אני מחייכת וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה שאת הילדה הכי יפה בגן לא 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 וכמה שמביטים ביותר רואים שאין מה לדבר והיא הילדה הכי יפה יפה בגן ك
כן, השיר הבא שבחרתי הוא השיר לקחת את ידי בידך, שהוצג לראשונה באלבום בשם אילית רביץ בשנת 1979. עכשיו ככה, מבחת הישגים במצד השנתי של רשת ג' לסיכום שנת 1979, השיר הזה הגיע למקום ממש גבוה, מקום שישי. זאת אומרת, לקחת את ידי בידך, וזה פה מזכיר לי משהו לגבי השיר בכלל, מה שקרה... אז כשזה היה, אני זוכר שאחות שלי רחלי אמרה לי, תשמע, זאת זמרת הזאת הולכת להיות ענקית, היא מאוד התלהבה מזה. אני אגב גם, היא אמרה לי, תשמע, ואז באמת שמעתי ואמרתי, וואו, זה כן, היא תהיה, אני גם הסכמתי בקיצור, ושימו לב, זה היה שנתיים אחרי השיר סליחות, סליחות בסדר, זה היה נחמד, אבל פה, כששומעים את, לקחת את ידי בידך בביצוע הזה של יהודית רביץ, עם הלחן, אגב, שהנהדר שלי יצר פה מתי כספי, זה פשוט חוויה. אז קודם כל, תודה רבה רחלי שגילית אותה ראשונה. אני שנייה אחרי זה, כי ברגע שאמרת לי, אני באמת השתכנעתי. אז הנה, בוא נראה, נשמע קצת פרטים. את מילות השיר כתב ינקה לרוטבליט, שמילות השיר, לקחת את ידי בידך, זה ינקה לרוטבליט, ואת הלחן יצר מתי כספי. עכשיו, מחת העיבוד, אז איבדו אותו, אז אבנר קנר, יוני רכטר, מתי כספי וחברי ששת, שזה כולל יהודית רביץ עצמה. את השיר כתב ינקה לרוטבליט בנקודת מבטה של אישה, שהיא שרה אל אהובה, שכאילו מנסה להבין, להכיל ולהבין אותה שוני, בין איך שהיא רואה את הדברים לבין איך שהוא רואה את הדברים. כאילו, דברים שרואים מכאן, כאילו מעצמה, היא אומרת, לא, דברים שרואים משם זה שונה, והיא מנסה להבין אותו. עכשיו, מבקר המוזיקה יוסי חרסונסקי כתב שבשיר חובה הדוברת געגועים לרגע קסום, ולתחושת אהבה שהרגישה בעבר כשהאהובה נתן לה יד, ואז כאילו חשה הזדהות יותר גדולה, אבל בין השורות עולה גם תחושה של תוגה. ככה יוסי חרסונסקי פירש. אוקיי. השיר גם נכלל אגב באלבום צד ג' צד ד' שהוציא מתי כספי ב-1987, ובו עשה כל מיני ביצועים לשירים שהוא הלחין אותם, לאומנים אחרים. הנה, זה שיר שהוא הלחין וגם ביצע אותו בעצמו. שבעקבות השיר נטבע הביטוי דברים שרואים משם, לא רואים מכאן, גם לשימוש בשיח הפוליטי אגב. למשל, אריק שרון עשה בביטוי הזה שימוש, כשהוא הסביר את השינוי העמדות שהוביל להחלטות בהתנתקות, אז הוא התחיל לשמה לשלב, להגיד דברים שרואים מכאן, לא רואים משם וכו', להראות שכשהוא רואה את הדברים כמחיית ראש ממשלה וכו', שהוא רואה את הדברים טיפה אחרת, ואז הוא קיבל את ההחלטה שהובילה להתנתקות. עכשיו, כמה מילים מהשיר, לקחת את ידי בידך. לקחת את ידי בידך ואמרת לי, בואי נרד לגן. לקחת את ידי בידך ואמרת לי דברים שרואים משם, לא רואים מכאן. ניגנת לי שיר על הגיטרה וכולך רעד. רוח בי קמה, רוח שרה, והזמן כאילו עמד. לגבי הקרנה של הביצוע של לקחת את ידי בידך, מצאתי הופעה של יהודית רביץ, המבצעת את השיר הזה מתוך התוכנית יום הולדת ליוני רכטר, שצולמה בערוץ אחד ב-1979, וזה וואו, זה פשוט נהדר, סאונד נהדר, תכף תשמעו את זה. לקחת את ידי בידך ואמרת לי בואי נרד אל הגן לקחת את ידי בידך ואמרת לי דברים שרואים משם לא רואים מכאן ניגנת לי שיר יפה כמו פרח וכוח להאמין
לקחת את ידי בידך ואמרת לי כן, השיר הבא שבחרתי הוא אהבה יומיומית, או בשמו השני שקרים קטנים. הוא יצא באלבום בשם יודית רביץ ב-1979, אבל ב-1994 הוא יצא בעיבוד מחודש באלבום שנקרא עד לאן שהלב לוקח, וכאן אתם רואים את זה כאן בשקף, שמתי את האלבום היותר חדש, שזה מ-94. אותו שיר פשוט ככה עשתה לו עיבוד אחר. עכשיו, בהישגים של אהבה יומיומית, השיר יצא כסינגל בשנת 1978, לפני יציאת האלבום, הגיע למקום הראשון ברשת, מצד רשת ג' ובמצד השנתי הוא דורג במקום 15. מאוד מכובד. מקום 15, מצד שנתי. יפה מאוד. השיר הזה גם מושמע ומושמע עד היום בתחנות הרדיו שונות. בהחלט מושמע, כן, בהחלט די הרבה מושמע. ואהוב, עד היום. סיפור השיר אהבה יומיומית. כתבה את מילות השיר תרצה אתר, שהיא הבת של נתן אלתרמן, שלא יודע. את הלחן יצרה יהודית רביץ. תרצה אתר מתארת את השקר הלבן בהקשר תחזוקת זוגיות למען מטרה חיובית, כמשהו חיובי. והדגישה הזו גם מדגישה את האנושיות, שבה החיים מתנהלים מתוך שלמות מוסרית, ולעיתים אנו צריכים לשקר כדי למלא אחר צורך מוסרי חשוב. בשיר מובאות השלמה עם שקרים קטנים, השקרים הקטנים הלבנים בצורה הבאה, בשיר עצמו. כתוב ככה, אתה יודע מי אני, יודעת מי אתה, הכל בסדר, הכל בסדר. זה בעצם כאילו הקטע שזה כאילו, זה בסדר שיש כאלה שקרים קטנים מדי פעם לטובת נגיד זוגיות או איזשהו משהו חשוב, מוסרי. עכשיו כמה מילים מהשיר אהבה יומית. שקרים קטנים, שקרים קטנים, בתוך ליבנו ישנים על פני חבצלות סגולות ושלל צמחי המים. שתים הם מס על פני הזרם, שתים הם עצומי עיניים, שקרים קטנים, שקרים קטנים, בתוך ליבנו ישנים, ואור בהיר עולה וצף על פני החדר. אתה יודע מי אני, יודעת מי אתה. הכל בסדר, הכל בסדר. 3 נקודות. עכשיו לגבי הקרנה, אני מצאתי את הביצוע בעיבוד המחודש מ-1994 באלבום עד לאן שהלב לוקח, שיהודית רביץ עשתה לזה עיבוד חדש. העיבוד הזה נשמע לי ממש יותר טוב מהמקור, גם למקור, למרות שהמקום הוא גם חמוד, אבל אמרתי, וואו, איזה יופי זה, ובחרתי להשמיע דווקא את החדש יותר, שדעתי שווה, שווה לשמוע אותו. שקרים שקטים, שקרים קטנים, בתוך ליבנו ישנים. על פני חבצלות סגולות ושלל צמחי המים. שתים הם הס על פני הזרם, שתים הם עצומי עיניים. שקרים שקטים, שקרים קטנים, בתוך ליבנו ישנים. בתוך הנפש נחבאים, על פני קלניות שנים שלל פרחי העמק. פורחים הם הס על פני הירק, פורחים הם עצומי עיניים. כמו אהבה שקרים קטנים, בתוך הנפש נחבאים. ואור בהיר עולה וצף על פני החדר. אתה יודע מי אני,
כן, השיר הבא שבחרתי הוא השיר עכשיו הכל בסדר מהאלבום גלוי ונעלם של יוטרוויץ' שיצא בשנת 1980. ככה, הישגים של השיר עכשיו הכל בסדר. לא מצאתי, אני לא מצאתי שילוב שושלה באיזו מצדים, לא הצלחתי למצוא לו משהו עם דירוג, לא הצלחתי. אבל השיר הזה בהחלט, בהחלט, הכלב הכל בסדר הוא שמה ומושמע ברדיו גם עד היום, שומעים אותו בכל מיני ערוצים, ברשת ב', ב-88, בגלץ וכו'. עכשיו, סיפור השיר עכשיו הכל בסדר. את מילות השיר כתב יעקב גלעד ואת הלחן יצרה יהודית רביץ. השיר מתאר בעיה שנפטרה בין בני זוג, בין שהיו כאילו במצב של סגירות שהפכה לגילוי לב ופתיחות ונוחות בקשר. הן נפשית והן פיזית. על כך חוגג השיר, כאילו ממש השיר כאילו חוגג על, על ההישג הזה. עכשיו ככה, כמה מילים מהשיר. עכשיו הכל בסדר, שינוי ניכר באוויר, הכל נראה אחרת ואין סודות להסתיר. רצית אותי לדעת, רציתי בכלל לגעת מזמן. אבל אתה נבהל. שלגבי הקרנה של עכשיו הכל בסדר, מצאתי ביצוע של השיר עכשיו הכל בסדר, אז זה היה בתוכנית עוד להיט ב-1980, והנה אני אציג לכם את זה. Yeah.
השיר הבא שבחרתי הוא השיר 4 לפנות בוקר, שהוא גם האלבום גלוי ונעלם של יהודית רביץ, מאותו אלבום שיצא ב-1980. עכשיו, הישגים של השיר 4 לפנות בוקר. השיר נכנס למצעד ברשת ג', זכה להצלחה גדולה, צעד 15 שבועות במצעד, הגיע למקום ראשון, ולא רק שהוא הגיע למקום ראשון, זה היה באוקטובר 1980, הוא גם נשאר מקום ראשון שבועיים. זה יפה מאוד. במצעד השנתי ברשת ג' ב-1981, השיר הזה הגיע למקום תשיעי, ממש גבוה, במצעד שנתי. זה בהחלט סגי מאוד מרשים. עכשיו, סיפור השיר, 4 לפנות בוקר. את מילות השיר כתב יעקב גלעד, כאשר יהודית רביץ הלחינה את השיר. יעקב גלעד כתב את השיר מנקודת מבטה של אישה, המצפה לאהובה שיחזור. בשיר מתואר קושי משמעותי ביותר, לא מצליחה להירדם. עד השעות הקטנות, עד 4 לפנות בוקר, כמצוין בשיר, באה כותבת שנמצאת לבד בביתה ופונה אל הנמען שאינו נמצא עמה, אדם אהוב שלה, ושואלת שאלה למעשה של הרטורית, מתי אתה חוזר? כשאין לה כל אמצעי לקשר איתו. עכשיו, כמה מילים מהשיר 4 לפנות בוקר. 4 לפנות בוקר, אני לא נרדמת. לבד קשה לי ללכת לישון. 4 לפנות בוקר, אני רוקמת חלום ליל קיץ כיד הדמיון. אני לבד, כלום לא עוזר. אני כמעט על סף משבר. מתי אתה חוזר? עכשיו, לגבי ההקרנה של השיר, אז מצאתי הופעה של יהודית רביץ לפני קהל, קהל נלהב, זה היה תוכנית בערוץ הראשון, זה היה ב-1980. ממש יפה. אני אראה לכם את זה. אני כמעט על סף משבר, מתי אתה חוזר?
השיר הבא שבחרתי הוא השיר דרך המשי, שיצא ב-1984 באלבום בשם הזה דרך המשי, והוא אחד מהשירים הבולטים ביותר באלבום, אז אם לא, ממש ככה השיר של האלבום. עכשיו ככה, לא מצאתי דירוגים של השיר הזה בצדי הפזמונים, אבל השיר הזה הוא שמע אז ומושמע עד היום בהחלט הרבה בתחנות רדיו, בהחלט שיר טוב, נשמע נהדר. עכשיו, סיפור השיר דרך המשי, קודם כל מילות השיר נכתבו על ידי המשורר צטרויה להב, ילידת קיבוץ איילת השחר, שהייתה עוד בשנות ה-20 של חייה. צטרויה להב היא ילידת 1951, היא סופרת, פזמונאית, משוררת, מוזיקאית, שחקנית וזמרת ישראלית. היא מספרת שכתבה את השיר לעצמה. השיר, השדר, מה שקרה, שכשיצא השיר הזה והתפרסם בביצוע של יהודית רביץ, אז השדר אלכס אנסקי, הוא התייחס לשיר הזה בצורה הבאה, הוא אמר כך, השיר הכי כחול בלבוש הכי לבן. עכשיו, מה בעצם, מה פה האמירה? באמת נכון, השיר מביא חושניות רבה ומביע מיניות, אבל הוא עושה את זה בלבוש טהור, העובר היטב, צנזורה ללא בעיות, כי הכל ברמיזה. זה מזכיר לי שאחד האלופים בגסויות ברמיזה, שאני מכיר, זה היה יוסי בנאי ז"ל. הוא היה יודע, אומר כל מיני גסויות, אבל תמיד היה אומר את זה בצורה, הכל מוצפן, ועבר חלק. זה מזכיר גם, יש את רטו שהיה בכלל, היה שם שיר מטורף שהוא כתב, על חטא, כן? והיה מלא מלא גסויות, אבל הכל מוצפן. זה עבר, הכל בסדר, כי זה מוצפן, כי זה ברמיזה. עכשיו, את השיר הזה הלחינה יהודית רביץ וביצעה אותו. כמה מילים מהשיר דרך המשי. בוא נעבור בדרך המשי, דרך קירות התוך. בוא נטביע את כל הקושי בכל אגמי ארוך. גוף בתוך גוף, בתוך גוף. חום בתוך חום, בתוך חום. ציפור מתרוממת לעוף. אישה נשברת בי פתאום. שלגבי הקרנה, מצאתי ביצוע של יהודית רביץ בתוכנית בשם שירים שאוהבים בערוץ הראשון. זה היה ב-1984, ואני יכול להציג לכם אותו. בוא נעבור בדרך המשי, דרך קירות התוך, בוא נטביע את כל הקושי בכל אגמי הרוח. גוף בתוך גוף, בתוך גוף, חום בתוך חום, בתוך חום, ציפור מתרוממת לעוף, אישה נשברת בי פתאום. קושי
כן, השיר הבא שבחרתי הוא השיר באה מאהבה, שיצא בתחילה באלבום, באה מאהבה ב-1987, בשולב גם באלבום מיוחד, יהודית רביץ והפילמונית, שיצא ב-2001. ממש, כן, הרבה, 13 שנה אחרי, 14 שנה אחרי. עכשיו, יש כאן, כן, הישגים של באה מאהבה. במצד השבועי ברשת ג' השיר הגיע למקום הראשון בשנת 87, ממש לכל שנת 87, אבל הרבה מעבר לכך. זאת אומרת, הוא הגיע ברשת ג' למקום ראשון במהלך 87, וגם במצד השנתי של 1987 השיר הזה הגיע למקום ראשון. עכשיו, יותר מזה, בין כל שירי יהודית רביץ, השיר הזה הגיע למקום חמישי, מאוד מאוד גבוה. במצד שירים מכל הזמנים ברשת ג' ב-2009, השיר הזה הגיע למקום 87, זאת אומרת, בדירוג של כל השירים מכל האומנים מכל זה, יפה מאוד, בהחלט שיר מאוד מאוד מכובד וחשוב. עכשיו, סיפור השיר באה מאהבה. את מילות השיר כתב ינקה לרודבליט, ואת הלחן יצרה יהודית רביץ, וכמובן היא ביצעה אותו וכו'. לגבי מילות השיר, מבקר המוזיקה הישראלי יוסי חרסונסקי סקר את האלבום באה מאהבה, והוא התייחס גם על השיר הזה, השיר המסוים הזה באה מאהבה, ואומר, בשיר הזה אין טראומות, אלא שמחה על בוא אהבה. מבחינת הקצב שרקח המאבד, זה משהו סוער עד גבוה גלי, משהו שמזכיר את את פולחני הקצב של הרכבי כלי הקשה בשנים האחרונות, בנוסח מיומן, אז היה אז, כן, שהוא כתב את זה בשנת 87, 8 משהו כזה, כן. גם יש כאן מין זעקה, אבל מתוך פרט של עושר ושמחה. עכשיו, לגבי התמונה, פה רציתי להראות משהו, התמונה, תכף אני הנה, התמונה הזאת, זו תמונה שצילמתי את יהודית רביץ, זה היה 14 לאוגוסט 1987, כן, הייתי שם בפסטיבל מוזיקה בצמח, ליד כנרת, בו הייתי אז עם בת הזוג שלי אז, נדמה לי קראו לה אירינה, כן, אירינה, בהחלט, ואז היינו שם, והיה נהדר, זה היה 14-15, אני זוכר, יומיים, והיינו שם באיזה, לא, היינו באיזה, נדמה לי, לא משנה, קיצור, היינו שם יומיים במופעים שם, וזה היה נהדר, אני זכור, לי זכור ממש, הביצוע היה נהדר, באה מאהבה, וצילמתי אותה ממש המון, אני זוכר שלקחתי פילמים, איזה ארבעה פילמים, כזה סרטים של פילמים, וצילמתי, ואז היה רק סרטי פילם, לא היה כמו היום דיגיטלי. אבל נתתי שם מלא, ומכל זה, בום, אמרתי, זה תמונה, זאת התמונה. חיפשתי תמונה כזאת, והנה באמת מצאתי, ורואים לי קצת דהה וזה, אבל יש לי באמת את זה מוגדל ומאוד יפה, ככה, תמונה שעשיתי בהגדלה אצלי, בבית. עכשיו, מה שאני זוכר גם בהופעה, יהודית רביץ ציינה את זה, היה על תופים, היה מתופף ידוע בשם ז'אן פול זימבריס, שהיא ככה הציגה אותו בגאווה, ובאמת הוא עשה שם טיפוף נהדר במופע. אז ככה, כמה מילים מהשיר באה מאהבה. שמץ של מבוכה, קסם בחיוכה, הם שיסבירו, את סודה יסגירו, שהיא באה מאהבה, כמה שיפה, אור על פני הנח, ורואים עליה שהיא באה מאהבה. עכשיו הקרנה. לגבי הקרנה, אני רוצה להציג מהאלבום באה מאהבה. הסאונד פשוט מעולה, מעולה, מעולה. לא מצאתי שום דבר מתקרב לזה מבחינת איכות הסאונד. אז אני אציג לכם את השיר מהאלבום באה מאהבה מ-1987 באיכות דיגיטלית צלולה ונקייה. אני עכשיו משמע לכם את זה. שיגידו שדבק בטעם
ידעו שדבק בטעם האהבה. עשב בשערה ושתי עיניה גם מספרות עליה שאיפה מאהבה. ריח שדה בורח ומשפטיה עולה ובא, פעם רוצה עוד פעם לטעום את טעם האהבה. עכשיו השיר הבא שבחרתי, השם השיר הוא סוף לסיפור, שיצא תחילה באלבום בא המאהבה ב-87, אבל הוא שולב יותר מאוחר גם בעיבוד מחודש, בצורה שונה לגמרי, ב-2001, באלבום מיוחד שנקרא יהודית רביץ והפילהרמונית. ובאמת שם זה הוקלט עם הפילהרמונית, מאוד יפה. עכשיו הישגים של השיר. ברשת ג' השיר הזה הגיע במצעדים השבועיים רק למקום חמישי, אבל בין כל שירי יהודית רביץ השיר הזה ממוקם במקום תשיעי, בין שירי יהודית רביץ. עכשיו, סיפור השיר, סוף לסיפור. את מילות השיר כתב ינקלה רוטבליט, ואת הלחן יצרה יהודית רביץ. מילות השיר מתארות סיום של מצגת שווא, של שקרים ובדיות, שכאילו מישהו מספר כל מזה, ואז בעצם לאט נפרמת, השקרים והבדיות נפרמות מול האמת המתגלה ומסיימת את מצגת השווא. כמה מילים מהשיר סוף לסיפור. שום הפתעות אין בסיפור, שוב הדמעות על האיפור, החגיגה נגמרת, המסכה נושרת, ושום הדמעות על האיפור, והחיוך שעוד תפור, נפרם מספטותיך, נפרד כבר מעליך, וסוף לסיפור. עכשיו לגבי הקרנה של הביצוע של סוף לסיפור, אז מצאתי את ההקלטה בווידאו לאלבום יהודית רביץ והפילהרמונית שיצא ב-2001, ההקלטה אגב בוצעה באפריל לשנת 2000, בהיכל התרבות בתל אביב עם הפילהרמונית, וזה, וואו, זה יפה מאוד, זה יפה מאוד, ואני יכול להציג לכם את זה, לשמחתי הרבה. הנה אני כבר מציג לכם. שום הפתעות אין בסיפור, שוב הדמעות על האיפור, החגיגה נגמרת, המסכה נושרת, ושוב הדמעות על האיפור,
הזמן שאין רופא לו חמק פרח כמו פלא ורק הזהה על הפנים כובע מרוך ריק משפנים כל הצופים כבר קמו כל התשועות כן, השיר הבא שבחרתי, והוא יהיה אגב, כן, הוא יהיה לסיום, להיום, הוא השיר האיש, האיש ההוא. ופה זה לא האיש ההוא ששר שלמה ארצי, זה משהו אחר. זה שיר שכתבה והלחינה אהובה עוזרי ז"ל, וזה היה ב-2005. יש גם סיפור מעניין על כתיבת השיר הזה. היא ביצעה את זה, זאת אומרת, הכל, כולל כתיבה, הלחנה, הקלטה של קליפ יחד עם יהודית רביץ, לשיר הזה, תוך 24 שעות. היה מין כזה מבצע, אני אסביר, זו תוכנית כזאת שתוך 24 שעות לכתוב, להקליט, זאת אומרת, לכתוב שיר, להלחין אותו, להקליט אותו עם קליפ והכל, ב-24 שעות, וזה היה הסיפור כאן, שבאמת זה מאוד מאוד הצליח. השיר נכנס למצעד ברשת ג' והוא היה בו 11 שבועות, כאשר בסי, השיר הזה הגיע למקום שמיני, בהחלט מכובד. השיר היה, הוא שמע ומושמע עד היום, בהחלט ביצוע יפה של יהודית רביץ. את מילות השיר והלחנה, כאמור, יצרה אהובה עוזרי ב-2005, כולל ביצוע הקלטות קליפ יחד עם יהודית רביץ, ממש עשו את זה ב-24 שעות, עמדו במשימה. כאשר יהודית רביץ ביצעה לתלית ווקל כחלק מהתוכנית מוזיקלית, מה שקרה לתוכנית מוזיקלית היא מפגש שיר,
שעשה אותו ערוץ, והפורמט הוא שיוצרים שיר, כולל מילים ולחן, עם ההקלטה וביצוע של קליפ, לשיר ב-24 שעות. השיר גם מדבר על אהבה טוטלית, נכזבת, עם ניסיון יציאה מהאכזבה, ובשיר זה מובע בצורה כזאת שאומר ככה, לומר לך יש עוד חיים, כאילו, שכאילו, שזה לא אהבה נכזבת, משהו כזה, וכאילו להמשיך את החיים. זה בעצם הקטע הזה. זה לא, זאת אומרת, זה השיר. השיר שכתבו אותו במירות הבזק. כמה מילים מהשיר, האיש ההוא. האיש ההוא הוא עולמך, שכחת הכל גם את ביתך, הכל דומם בתוך חדרך, נעול סגור גם שערך. האיש ההוא הוא עולמך, אחריו תלכי גם באש, בדומיה, הלב פועם, לא מאמינה איך זה קורה. עכשיו, לגבי הקרנה של האיש ההוא, אז ככה, מצאתי את ההופעה המשותפת של יהוד טרביץ ואהוב עוזרי, זה היה הרבה אחרי, ב-2015. ומה קרה שם? אהוב עוזרי זכתה בפרס אקום על שם אהוד מנור, על מפעל חיים, יחד עם יהוד טרביץ. שם היה באמת ביצוע מיוחד ומרגש של השיר בטקס. ואת זה אני רוצה להשמיע לכם לסיום הנה. הכל דומם בתוך הדרך, נעול סגור גם שערך. האיש ההוא עולמך, אחריו תלכי גם באש, דומיה הלב פועם, לא מאמינה איך זה קורה. Yeah.
הרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, שירים וסיפורים, בהגשת אלי אור, ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון. כן, כעת הגענו לסיום התוכנית של יהודית רביץ, זאת אומרת יוצרת, בעיקר מלחינה, גם ליריקנית, היא גם מפיקה, שיצרה 13 אלבומים שלה, וגם השתתפה בהרכבים שונים, כמו שאמרתי, ביניהם, הקבע של 16 כמובן, ארץ טרופית יפה, וכל מיני, יש כל מיני שילובים נוספים, ששת וכו', וגם עם יוני, קבוע וחד פעם יוני רכטר ועוד. אני רק מזכיר לכל מי שיש לו טוויטר, אז אני בשטרודל אי-אליי או הרר, ניתן לשלוח לי הודעות ישירות אליי. לכל מי שרק מקשיב כעת, אני ממליץ לצפות בחום, בהקלטה תוכנית ביוטיוב, כי יש פשוט הרבה קטעי וידאו. בנוסף, תוכלו למצוא את התוכנית גם בארכיון הרדיו החברתי הראשון, בטאב השידורים שפספסתם. יש שם טאב שנקרא שידורים שפספסתם, יש ממש למעלה, long lasting songs, באליאור, שזה ארכיון התוכניות שלי, שזמין גם להזנה כפודקאסטים, ואם בעלי סמארט טיווי, אתם יכולים פשוט לחפש ביוטיוב, long lasting songs, אליאור, ותגיעו לערוץ התוכנית, עם כל התוכניות, פלייליסטים נוספים, וגם שילוב של שירים בסרטים, ולפי המשובים מאוד אהוב, אגב, הפלייליסט הזה המיוחד, של best movie soundtracks, אתם מוזמנים לכתוב לי משובים, רעיונות והצעות שלכם, לשיפור או איזה אומנים אומניות שאתם הייתם רוצים שאציג. אני אלי אור, והתוכנית שהסתיימה היא שירים בסיפורי חיים, ותודה רבה לכל המאזינים, הצופים, כותבי המשובים והצעות, שיהיה לכם שבוע, יום נפלא, רגוע וכיפי, להתראות בעזרת השם בתוכנית הבאה בעוד שבועיים.